מה שאני עושה כאן, אני מעדן את הפינות, את הקנטים, מה שנקרא. מבחינת ההספק אפשר לעשות 500 כאלה בערך. עבודה קשה? כן, אבל כיפית. אני בחור שאוהב עבודות יד, וזה בשבילי, ככה גם בגלל זה בחרתי את המקצוע הזה. אנחנו ליאור וישראל, אנחנו הבעלים של אבנט, חגורות אור, ארנקים ותיקים. אנחנו קיימים כבר כ-22 שנה. מייצרים חגורות אור משובחות ואיכותיות בעבודת יד. נתחיל מזה, זה הצבע הטבעי של האור האמיתי, כשהוא מגיע, זה נקרא אור מעובד ללא שערות ולא אחרי שגילחו אותו, אחרי שסידרו את הכל. מותר לשאול מה זה היה קודם? כן, פרה. יש סיכוי שאפילו אכלת את זה לפני שזה הגיע אלינו. ואני מקווה שאתם לא מקבלים בראש מכל מיני צמחונים וטבעונים וכל מיני עמותות למיניהם. הם באים גם לקנות אצלנו, אל תדאג. אין תחליף לאור האמיתי. האור האמיתי המשובח נותן בסופו של דבר את המוצר המשובח ביותר. ככה זה מגיע? זה חצי פרה בעצם הדבר הזה. זה פחות מחצי פרה, זה רבע פרה. זה נקרא דאבל בד. שני חצי הטוסיק, פה אמור להיות הזנב. פה זה צד אחד, צד שני, מכאן מגיע עד הצוואר, מפה ממשיך הצוואר. אני רואה פה את עגל הזהב. זה משהו כזה. זה ספציפית מגיע מאיטליה. היום כבר כל השוק הולך ומתכנס לכיוון הודו. הודו היא הספקית העיקרית היום של האורות. ובימים של יבוא מסין ושעסקים קטנים קורסים, איפה אתם בתוך כל זה? קודם כל לא קל, ואני לא אשקר לך. היו תקופות הרבה יותר טובות. היום אנשים מסתכלים קודם כל על העלויות ואחר כך על מה הם מקבלים. ולצערי, זה המצב גם בנושא שמגיע מסין. כי הסחורה שמגיעה מסין היא לרוב ברמה מאוד נחותה. הגלם בסין לא זול יותר. מה שזול שם זה רק העבודה. אתם עושים דברים עם כל מיני הדבקות ומכניסים כל מיני חומרים תכונים בתוך האורות שלהם וקוראים לזה אור אמיתי, כשאתה הופך את החגורה רשום אור אמיתי, אבל זה רק על הרצועה, דקה, דקה הזאת, אתה יודע, על איזה חתיכת גבינה הכי פשוטה. עובדים עלינו. בדיוק. אנחנו דואגים שהגלם יהיה הטוב ביותר, ועושים את העבודה הטובה ביותר. ואצלכם זה 100% אור? 100% אור, חתיכה אחת של אור, בלי הדבקות ובשכבות, נטו אור. כל יריעה פה עובדת ממש עבודת יד, אחת-אחת, אפילו חיתוך, נותן לנו סכין, חתיכה. הכל ידני? כל ידני. אלוהים, מישהו הולך עם דבר כזה? אני חושב שזה האויב של אלוהים הדבר הזה. אנשים אוהבים קצת להתבלט, קצת להיות שונים, כל אבזם פה יש לו אופי, יש לו אמירה. אנשים שרוצים להיות עם טיפה אמירה, עם טיפה שונים, עם טיפה סטיילינג יוצא דופן, אלה אבזמים בשבילם. בבקשה. אופציה א', אופציה ב'. בחגורה כזאת, העיקר הוא החגורה. מכיוון שכך, ככל שאתה לוקח את האבזם פחות דומיננטי, זה יותר נכון. עלה והצלח. חביבי, אש ותמרות חשמל, לא סתם. 180 זוזים, לכל גם יחד. נראה לך בדיוק איך מתאים לך חגורה. הכלל הראשון זה להתאים את צבע החגורה לצבע הנעל. הנעל שלך היא בצבע שוקולד, אנחנו מביא לך חגורה בצבע שוקולד שתואמת לנעל. סגנון הלבוש שלך בסגנון הספורט אלגנט, זה הרוחב הנכון לסגנון שבו אתה מתלבש, 3.5 סנטימטר. זה הגוון שקרוב לך לנעל, גוון החום שוקולד. הרצועה מוצאת חן בעיניך, הצבע נראה לך מתאים. בטח. יאללה, בוא נתקדם לכיוון האבזה. אתה בסגנון הקלאסי, בסגנון השופוני, או שמה בסגנון הביניים? נראה לי... בוא תגיד אתה. אתה נראה לי בחור קלאסי, אז אנחנו נלך על הקלאסי, מה שמתאים לכל אחד, ליום-יום. יאללה. זה הלוק של החגורה. קלאסי. קלאסי. שלב הבא אנחנו נמדוד אותך. הודו להשם. כי לעולם חסדו. אחרי כל העבודה הקשה הזאת, מה המחירים? 79 שקלים לאור אמיתי עם אבזם, חגורה. אפשר להתפרנס מזה? היום כבר מאוד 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 לא פשוט. המצב בשוק השתנה בצורה דרסטית, ולצערנו הרב, אנשים פשוט עושים פשרות. אם הם לא היו עושים פשרות, היינו מתפרנסים הרבה יותר טוב. מה הדבר הכי מענה בעבודה הזאת?
ליצור, לקחת משהו, אתה יודע, גם קודם כל לעבודה עם האורות, הריח הטוב של האור המעובד, וליצור איתו. ליצור איתו כל מיני דברים. כל הזמן יש פה סיטואציות מצחיקות מאוד. אנחנו לפחות נהנים ממה שאנחנו עושים. גם אם הפרנסה לא משהו, לפחות האווירה משעשעת. היו זמנים שעסקנו עובדים, והיינו עם רשת חנויות כאן בארץ, וחנויות במנהטן, וחנויות באוקראינה, וזכיינים. ואז הגיע האינטרנט וטרף את הקלפים, ואנשים התחילו לקנות זול ולא טוב, לצערנו הרב. אבל כמו שאנחנו אומרים, אנחנו לא בוכים על שום דבר. מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה. מה שמגיע לנו, זה מה שנקבל. לפחות לא רעבים ללחם, ויש לנו איפה לישון. זה מספיק לנו בשלב הזה.